עכשיו, אחרי שלמדנו על הסינתסייזר באופן כללי ואיך אנחנו מייצרים צלילים, עברנו על נושא האפקטים, דיברנו על הסיקוונסר והארפג'יאטור, אנחנו מוכנים לחזור ולדבר על כל המודולטורים השונים שיש לנו בסינתסייזר הזה. ויש לנו פה כמה קבוצות. יש לנו מודולטורים שקשורים למקלדת שלי, לקיבורד, יש לי מעטפות, envelopes, LFOs, פונקציות מעניינות שאפשר לייצר, אפשרויות לייצר כל מיני מצבים אקראיים ושילובים. עכשיו, כדי להבין איך זה עובד, אנחנו ניקח לדוגמה את הפוזישן, את המיקום של ה-wave table, ונראה איך אנחנו יכולים להכיל איזושהי מודולציה. אז באופן כללי, קודם כל בצורה ידנית, כשאני מזיז את הפוזישן, אנחנו רואים שהמיקום פה זז, ואנחנו בעצם עוברים מגל שהוא סינוס לגל מרובע. אבל אם אני ארצה לקחת את אחד המודולטורים שישפיע על הפרמטר הזה, אני יכול ללחוץ על הפלוס, ופשוט לקחת למשל את LFO1, אנחנו כבר רואים שהוא פועל. נלך ללשונית של LFO1, ואנחנו יכולים פה לשנות את הפרמטרים. עכשיו, כמה שאני אמשוך את הפרמטר הזה יותר לכיוון אחד, אז הוא ישפיע בצורה מלאה יותר. מינוס אחד ישפיע גם בצורה מלאה, אבל בכיוון ההפוך. ודאבל קליק יחזיר אותי לאפס. אז זאת אפשרות אחת ליישום של מודולטור על פרמטר. אפשרות נוספת היא ללכת הפוך, ללכת אל המודולטור. אני לוחץ לחיצה על LFO1, ומתחיל להוסיף לתוכו כל מיני פרמטרים ש-LFO1 ישפיע עליהם. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה מהכיוון השני. אז אם אני רוצה שיהיה לי את הפוזישן הזה, אז אני פשוט מושך את העכבר, ואנחנו רואים שנוסף לי פה wave table 1 position. אם אני רוצה שגם הווליום יושפע על ידי LFO1, אני פשוט אגש לכאן, אני אמשוך עם העכבר, בצורה כזאת. יפה. עכשיו, אם אני רוצה להסיר את אחד הפרמטרים מ-LFO1, אני פשוט לוחץ על ה-X, ואם יש לי כמה פרמטרים, למשל, אני יכול להחליט, בואו נצא מפה רגע, יכול להיות שאת הפוזישן הזה, אנחנו גם ניקח איזושהי פונקציה, ואני יכול לצאת מזה עכשיו. הנה, אז יש לי השפעה גם של הפונקציה אחת וגם של LFO1. אם אני אלחץ לחצן ימני, אני רואה שיש לי כאן מודולטורס ואת המודולטורים, אני יכול לעשות remove all או להסיר אחד מהם. אז זה באופן כללי, איך אנחנו יכולים ליישם מודולטור לפרמטר. עכשיו בואו נעבור על כל האפשרויות שיש לנו ועל כל המודולטורים. דבר ראשון, נתחיל עם הקיבורד, המקלדת שלנו, יש פה את כל האפשרויות הרגילות, יש לנו את הבנד ריינג' מבחינת אוקטבות. יש לנו אפשרות לשנות את המאסטר טיונינג, יש לי פה כמה פוליפוניה, מונו, לגאטו, יש לי אפשרות לעשות גלייד. ואפשרות לקבוע אם הגלייד הזה תמיד יעבוד או שהוא יעבוד רק בתו הראשון. ויש לי אפשרות להחליט אם אני עובד פוליפוני או ללא פוליפוני על האפטר טאץ'. יש לי גם אפשרות לקבוע את ה-velocity curve שלי ואת ההשפעה של הקיבורד מהבחינה הזאת של מידת ההשפעה כשאני מנגן על תווים נמוכים יותר או תווים גבוהים יותר. נוריד את הגלייד כמובן. אני כבר רואה פה במודולטור הזה את הקיבורד. אחר כך אני יכול ליישם את הקיבורד הזה על כל מיני פרמטרים. דאבל קליק, נחזור לדיפולט. זה היה הקיבורד באופן כללי. Envelopes, אז זאת מעטפת רגילה. יש פה את כל האפשרויות שאתם תמצאו בכל envelope רגיל. יש לי attack, decay, sustain ו-release. כאשר שימו לב, שוב אני מזכיר, האנבלופ הראשון נעול על האוטפוט שלי. הוא עדיין יכול לשמש אותי לכל דבר שאני ארצה, אבל הוא
ספציפית, זאת envelope שנעולה. ואני יכול לעבור למצב של ADR, זאת אומרת אני מוותר על הסוסטיין, אני עובר ישר מהדיקיי ישר לרליס. עכשיו, באנבלופס 2 ו-3 יש לי גם אפשרות להחליט מי יעשה לי את הריסט, מתי האנבלופ הזה יחזור להתחלה שלו, זאת אומרת יגיע לתחילת לתחילת הסייקל שלו, למעגל, וזה יכול להיות כל פעם שאני מקיש איזשהו תו, זאת אומרת, מנגן איזשהו תו, זה יכול להיות מונו, לגאטו קיבורד, קיבורד פוליפוני, ואולי אפילו מחזור של אחד מהאלף אוז, או פונקציות וכן הלאה. זאת אומרת, זה מה שיעזור לי להגיד למעטפת הזאת, תחזרי להתחלה. אני יכול לנעול את המעטפת הזאת למחזור של הסיקוונסר שלי, למשל. יפה, אז זאת בעצם השיטה שבה אנחנו עובדים עם האנבלופס, ואני יכול למשל להחליט שהאנבלופ הזה, אנבלופ 2, יהיה משוייך לקאט-אוף שלי, או לווליום של הפילטר. אני פשוט אלחץ פה על הלחצן, אני אלך לאנבלופ 2. אנבלופ 2 נמצא פה. יפה, דאבל קליק, אנחנו מרסטים. דבר הבא, LFOs. אז LFO די שימושי, אפשר לעשות בו המון דברים. אני יכול לקבוע כל מיני מחזורים של המיקום של המיקום של ה-wave table שלי. אני יכול לשחק על הווליום, אני יכול לעשות איזושהי מחזוריות על הקאט-אוף וכן הלאה. מה יש לנו כאן? אז LFO 1, 2 ו-3 הם דומים לחלוטין. יש לנו אפשרות לקבוע את צורת הגל. שימו לב, בצורה חלקה, ולמעשה אחד הדברים המעניינים זה שאני יכול לקחת למשל את LFO 2, ובעזרתו לשנות את LFO 1. איך אני עושה את זה? למשל אני אלחץ כאן על הלחצן, ואני אגיד, אתה תושפע מ-LFO 2. ואנחנו רואים, אולי יותר מדי, אני רואה שאני ממש משפיע בצורה כזאת. LFO 1 משפיע על LFO, סליחה, LFO 2 משפיע על LFO 1. מאוד יפה. ואני יכול עכשיו לקחת את LFO 1 ולהגיד, אתה תשפיע לי למשל על הקאט-אוף. וגם על הרזוננס. יפה, אם אני לא רוצה את כל אלה, פשוט אני אזרוק אותם, ובזה אנחנו נסיים את המשחק הזה. יפה. פה, שוב, אני יכול לחזור, דאבל קליק, וסיימתי. מה עוד יש לי? יש לי אפשרות לקבוע את הסימטריה, ואני בעצם משנה את הצורת גל. אם הייתי עכשיו בסינוס, אני בעצם שובר את הסימטריות. פה יש לי אפשרות לקבוע את הקצב, ואני נעול כרגע ל-BPM שלי. בואו נשייך את ה-LFO הזה למשהו כדי שנוכל לשמוע. אז למשל, נשייך ל-cut-off filter שלי. יפה, אז אם אני משנה פה את הקצב, אבל אני יכול גם להחליט שאני רוצה שזה הקצב יהיה נעול לטריפלטס, דוטד, או לערך בהרצים. יש לי אפשרות לקבוע איזשהו פייד בשניות,
וזה אומר שה-LFO הזה ייכנס לפעולה באיזשהו דילי קטן. יפה. ויש לי אפשרות לקבוע גם מה יגרום ל-LFO הזה לחזור למיקום הראשוני שלו, זאת אומרת לסגור מעגל, ואני כרגע נעול פה על המקלדת, אבל כמו שראינו גם קודם, אני יכול לנעול את המחזוריות לדברים אחרים, כמו ל-LFOים אחרים, לשעון של הסיקוונסר, להתחלת הסיקוונסר, לפונקציות שונות וכן הלאה. אני פשוט יכול לייצר מצב שבו ה-LFO הזה מתחיל באופן מסונכרן עם איזשהו פרמטר אחר. עוד דברים שיש לי כאן, יש לי אפשרות לשנות את הפאזה, ואני יכול לקבוע גם האם אני עובד בצורה של יוניפולר או בייפולר. אז שימו לב, כרגע אני רואה את קו האפס שלי פה, עובר באמצע, אם אני אלחץ, אז אני עכשיו ביוניפולר, זה אומר שאני תמיד מעל הקו שלי. אז איך זה מתבטא? אם אני אקח למשל את הפוזישן הזה, אני אקח את LFO 1, ואני כרגע ביוניפולר, אני רואה שאני מהנקודה הזאת הולך רק ימינה. אם אני אעשה במינוס, אני אלך רק שמאלה. אבל אם אני נמצא בבייפולר שלי, אז אני הולך בעצם לשני הצדדים. זה הרעיון הכללי. יפה. אז אלה ה-LFOs. מה קורה בפונקשן? אז פונקשן זה דבר, האמת, מאוד מאוד שימושי. אני יכול להגדיר פה כל מיני צורות של, של גל למעשה. זה די דומה, הייתי אומר, ל-LFO. ואנחנו רואים ממש את הנקודה הירוקה רצה פה על הפונקציה הזאת. ואם אנחנו נשייך את הפונקציה הזאת למשהו, אז נוכל לראות את האפקט. ניקח למשל את cut-off פה. פונקציה אחת. ואני רואה ממש איך הקאט-אוף שלי מושפע מהפונקציה הזאת. ואני יכול גם ליצור כל מיני curves כאלה. זאת אומרת, עקומות. צורה כזאת. ואפשר גם להחליט איפה נקודת ההתחלה, איפה תהיה נקודת הסיום, וכן הלאה. גם כאן יש לי אפשרות לקבוע את ה-gate source שלי, שזה אומר מה ישפיע לי על תחילת המחזור פה, ובאותה צורה. עוד כמה אפשרויות מעניינות, אני יכול גם פה לקבוע האם אנחנו עובדים בצורה של bipolar או ב-unipolar. באופן דיפולטיבי אנחנו עובדים ביוניפולר, זאת אומרת רק לכיוון אחד, אבל אפשר לקבוע שזה יהיה בייפולר. אנחנו רואים פה כרגע שהקאט-אוף זז ימינה ושמאלה מהנקודה שבה נקבע הקאט-אוף שלי, אבל אם אני לוחץ על הכפתור הזה, מסיר, אז אני עובד ביוניפולר רק מהנקודה הזאת ימינה, או שמאלה כמובן, תלוי בכמות, אני יכול לשנות את זה גם שיהיה במינוס. יש לי אפשרות להגיד מה יהיה הפליי מוד שלי. 1 זה אומר פעם אחת. ניגנתי, עברנו פעם אחת. לופ. אנחנו כל הזמן בעצם זזים. ורן לא מפסיק. זאת אומרת, אין לי את המחזוריות הזאת. אני כל הזמן ממשיך בלי סינכרון מול איזשהו gate source. ואני יכול להעתיק את הפונקציה הזאת לפונקציות אחרות, זאת אומרת function 1 יכול להיות מועתק לפונקשן 2, ויש לי פה גם פריסטים שונים. זהו, יש עוד אפשרות אחת מעניינת שזה regeneration, רנדומלי. Thank you.
יפה. אז זה הרעיון של הפונקשנס. בואו נעבור לרנדום. פה יש לי בעצם כמה דברים, מעין מכונות שמייצרות לי ערכים רנדומליים או צורות רנדומליות, ואני יכול לקחת את המודולטורים האלה ולשייך אותם לכל מיני פרמטרים שלי. אז בואו נראה, למשל, ניקח שוב פעם לכיוון ה-Wave Table. ניקח את בינארי. ניקח דבר ראשון את הטורינג. אז נתחיל מהטורינג ונשייך לכאן. ובנוסף, כדאי שאני אסיר מהפילטר את המודולציות האחרות, remove function 1, ואנחנו רואים שנוצר לי פה איזשהו בעצם דבר שהוא כל הזמן משתנה. כל הזמן יש לי איזשהם ערכים חדשים. אני יכול להחליט מה אורך המחזור. אני יכול להחליט למה אני מסונכרן מבחינת הקצב. יותר איטי, יותר מהיר. וככל שאני יותר מהיר, גם הצורות הרנדומליות, הערכים הרנדומליים, הרנדומליים נוצרים פה. ויש לי פה אפשרות לעבור בין מצב שהוא הרנדומלי המקסימלי, שזה 50%, לבין 0 ו-100, שהם פחות רנדומליים ועושים לנו מעין הפיכה של הערכים. כרגע אנחנו נמצאים במצב פרי ראנינג. אני יכול להחליט שכל הפונקציה הזאת מושפעת למשל מ-1000 אור אחד. זאת אומרת, אנחנו מסתנכרנים מבחינת נקודת ההתחלה עם 1000 אור אחד. יפה. מה קורה בסאמפל אנד הולד? סאמפל אנד הולד, אני מקבל איזשהו מקור, למשל קייבורד. זה המקור שלי, ואני בעצם דוגם אותו ומחזיק אותו. ואני יכול לקבוע מה השעון שלי. השעון שלי יסונכרן עם למשל 1000 או 1. ניקח פה עוד משהו, ניקח איזשהו white noise. white noise ייתן לנו המון המון אקראיות. וה-rise and fall, אנחנו בעצם רואים פה את הקשתות האלה. אני יכול לנעול אותם גם אחד עם השני. וזהו, זה ה-sample and hold. פונקציה בינארית היא פשוטה, או שיש או שאין. אז אם אני אקח למשל את ה-cut-off שלי, ואני אקח אותו עם הבינארי ב-100%, אז בואו נראה מה קורה עכשיו. נוצרות לי כל מיני בעצם אפשרויות אקראיות פה, האם אני פועל או לא פועל, ואנחנו רואים באמת את הקאט-אוף הזה עולה ויורד. יש לי פה אפשרות לקבוע את ההסתברות, כש-0 זה אומר הסתברות מלאה להחזיק את התו הנוכחי, את הצורה הנוכחית, ו-100 יהיה 100% של 100% של התו שהיה קודם. זאת אומרת, אני עובר בין 0 ל-1, ואני יכול להיות באיזשהו מקום בין לבין. correlation יעזור לי לקבוע את בעצם את הקשר בין התו הקודם לתו הבא. וגם פה יש לי את הסינכרון עם אפשרויות הרגילות של הרץ, טריפלטס ודוטד.
יפה, אז אלה היו הפונקציות הרנדומליות, ויש לי גם אפשרות לשלב. אני יכול לקחת מקור מסוים, למשל אני יכול לקחת את ה-1000 או 1, ואני כבר רואה אותו עובד פה. בואו נראה, ואני אקח עוד מקור נוסף, למשל אני אקח את ה-velocity שלי, ואני רואה את ההשפעה של לחיצה עדינה או לחיצה חזקה על המקלדת. ואני יכול לקבוע מה ההקשר ביניהם, האם אני עושה מכפלה או שאני עושה הפרש, סיכום וכן הלאה, או חלוקה ביניהם. ואני יכול לשייך גם את זה, למשל אני אשייך לפוזישן. וזה בגדול הרעיון, אני יכול לקחת שני פרמטרים ולשייך אותם פשוט אחד אל השני באיזושהי מכפלה, חיבור, חיסוך, חילוק וכן הלאה, ואז להשתמש במודולטור הזה כדי להשפיע על איזשהו פרמטר. ולבסוף יש לי פה מקרואים, המקרואים האלה יכולים להיות משויכים לכל דבר, למשל אני יכול להחליט שהמקרו הזה ישויך לרזוננס, נחץ פה, ניקח מקרו אחד. כן, היה לנו פה פאניק קטן. ואת הקאט-אוף אנחנו ננקה. זהו, וזה הרעיון הכללי. דבר אחד שכדאי אולי בכל זאת לגעת בו, הוא נושא הסייד-צ'יינינג. אז אני יכול לקחת למשל את הקאט-אוף, להחליט שהוא יושפע מ-1000 או 1. נלך גם ל-1000 או 1 כדי קצת להוריד את הקצב. אבל אני יכול לעשות איזשהו סייד צ'יין על ה-LFO הזה. בואו נראה, אני לוחץ כאן על ה-LFO, ואני רואה שיש לי פה אפשרות של סייד צ'יין. אני לוחץ על הסייד צ'יין הזה ומחליט, למשל, בואו ניקח כסייד צ'יין את המעטפת VCA. או שאני יכול למשל להחליט שזה יהיה אחד המקרואים, נגיד מקרו 2. זאת אומרת, יש לי פה מודולטור שעושה מודולציה על מודולטור אחר שמשפיע על פרמטר כלשהו. וזה בעצם מסכם את כל נושא המודולטורים שלנו. ומה שנשאר לנו ללמוד זה אולי עוד כמה דברים קטנים באופן כללי על הסינתסייזר, ואת זה נעשה בסשן הבא.